באתרים, ברשתות החברתיות, מופיעים דברים מאוד קשים. הייתי אומר דברי הכפשה ונאצה על עובדים סוציאליים, על כך שהם נוטלים ילדים מהוריהם בקלות יתר. הייתי במונחים צבאיים, הייתי אומר, לוחצים בקלות על ההדק. באולפנינו שניים, מי שהוא פרופסור לעבודה סוציאלית, רמי בן בנישתי מבר אילן, ערב טוב לך. והאיש שמוביל את המהלך הזה, הבלוגר, הפעיל החברתי, מוטי לייבל, ערב טוב גם לך. ערב מצוין. גם לך לקחו ילד? לא. לא. ואיך אתה הפכת פעיל בנושא הזה? אני הייתי פעיל חברתי במשך תקופה ארוכה בכל מיני נושאים, צדק חברתי בכלל, ובאחת הפעמים, באחת ההרסאות לאיזושהי הפגנה, נתקלתי באימא שסיפרה לי שלקחו לה את הילד. אני לא האמנתי שזה יכול להיות, אני גם הייתי מאוד סקפטי בהתחלה, וכאשר הציגה בפני את כל ההוכחות, וראיתי שבעצם כל ההתנהלות הייתה די פושעת מולה, ואני עזרתי לה. נכון להיום אני יודע שהיא קיבלה את הילד שלה בחזרה. עכשיו, אוקיי. ומשם זה פשוט התגלגל. עכשיו מצטט לך ממאמר מאוד חשוב של אור קשתי בארץ. אתה אומר שם דברים כמו למשל זעקת אמהות, ילד ושם, כאילו עם רמז ליד ושם, הורים שקולים לילדים חיים, ואתה אומר דברים שעושים שכונה לפקידות הסעד. אני קורא להפגנה מול בית עובדת סוציאלית, ואז אתה אומר, וזה השיא, הסוף שלך כפקידת חטיפת ילדים קרב. מסתבר שיש שכונה שלמה בעיר שעשית שם טרור. כל השכונה מקללים אותך וקוראים לך רוצחת ילדים. חכי להפגנת פתע. תגיד לי, אתה יודע שזה הסתה לרצח? זו לא הסתה לרצח. אני פרסתי את הדברים, עוד פעם, כעיתונאי, כשאנשים פונים אליי ופורסים בפניי טענות, אני פשוט הבאתי בפניה את הטענות של אותם אנשים. מיליון אחוז, אבל אתה יודע, פה אתה לא הבאת את הטענות. לא אמרת, גברת, אמא א' ב', אומרת שילדה ג' ד', לקחו ממנה שלא כדין. אתה אומר עליה שהיא רוצחת. אני אומר לה שקוראים לה רוצחת. יש הבדל, ויש הבדל משמעותי. תראה, אני לא יכול, מכיוון שכל התיקים שבהם הם מטפלים הם תיקים חסויים, ואני לא יכול לבוא ולצעוק במגפון או בכל מדיה אחרת שמות של ילדים. למה אתה חושב שעובדים הסוציאליים מעוניינים להוציא ילדים מבית הוריהם? מה יוצא להם מזה? זה רק מכביד על התקציבים שלהם, זה רק מכביד על העבודה שלהם. אם הם יכולים להשאיר ילד באופן סביר בידי הוריו, הם לוקחים את הילד מפני שהילד במצב שצריך להגן עליו. אני מסכים איתך לגמרי, זו בדיוק השאלה שאני שואל, למה אתם באמת עושים את זה? כי הם צריכים להגן על הילד מפני ההורים, מפני בית ההורים. לא, אני, תשמע, בתוקף מה שהמאבק שלי ומה שאני עושה, מגיעים אליי מאות, אבל מאות רבות של פניות. כמובן שאני לא עושה שום דבר ולא מדבר ולא מוציא לרשת שום דבר, אלא אם כן אני באמת בודק לעומקו ולרוחבו של העניין, ואני רואה באמת תזכירים של עובדות סוציאליות, ואני רואה החלטות של שופטים, ואני רואה כל מיני דברים. זה לא שלא נראים לי, זה שלא נראים לכל בן אדם שפוי. אולי זה נכון, אולי השופטים בקלות יתר, אולי העובדים הסוציאליים בקלות יתר, איך אומרים, לוחצים על ההדק. אני חושב שההחלטה הזאת היא החלטה קשה, והתגובות של ההורים כמו של מוטי, הן דוגמאות מובנות. קשה מאוד להיות במצב שלוקחים ממך את הילד. ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על העבודה הסוציאלית ועל העובדים הסוציאליים, זה מאוד ברור שהאידיאולוגיה הטיפולית שלהם היא דווקא להימנע מלהוציא ילדים מהבית, ועל כך לפעמים הם גם משלמים מחיר, הילדים, משום שמוציאים אותם מהבית מאוחר מדי. אין דרך בטוחה לדעת מה הדבר המתאים. השאלה הגדולה היא, האם זה נעשה בתהליכים שמשקפים אמינות מקצועית, או שמשקפים איזושהי עמדה. אז אני שואל אותך, אוקיי, אתה אומר מה המבחן, אבל אני שואל אותך, אולי בפועל באמת לא נזהרים מספיק בעניין הזה. לקחת ילד מעורב זה דבר מאוד מאוד קשה. גם העובדים הסוציאליים אומרים שהם מבינים את הקושי שבזה. מצד שני, יש בתים שהם מלא שכרות, סמים, פשיעה, זנות, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. אז אני שואל אותך, אולי בכל זאת הם... תראה, הדרך שאתה מנסה למנוע טעויות, והטעויות הן בלתי נמנעות, כי אתה לא יודע מה המציאות צופנת, היא על ידי תהליכים. אתה מנסה שאנשים שיעשו את זה הם אנשים המקצועיים ביותר שעוברים את ההכשרה הרבה. אתה מנסה שזה לא יעשה על ידי אדם אחד, אלא על ידי ועדה ועל ידי פיקוח ובקרה. עכשיו, האם הכל מושלם? אני בין אלה שטוענים שלא, וצריך להיות הרבה יותר אז שקוף. אז אתה מצטרף אליו? לא, ממש לא. על מה אתה אומר? אני אומר, אחד הדברים המסוכנים במה שנעשה כאן,
זה שזה עלול להתנקם לא רק בעובדים הסוציאליים, במשפחה שלי יש הרבה עובדים סוציאליים, אלא להתנקם בילדים, משום שההחלטות שתתקבלנה הן החלטות שמושפעות מהפחד והאימה שהקבוצה הזאת ואחרות אגב. אם אתה תעבור ברשת... זאת אומרת, עובד סוציאלי שיפחד ממוטי, ישאיר את הילד בבית במקום שהוא לא צריך להשאיר אותו. ואני לא מדבר על אחד, אני מדבר על מערכת שלמה, ואנחנו יודעים את זה ממחקרים בעולם, שברגע שיש לחץ גדול מאוד עקב טעות מסוג אחד, כולם הולכים לכיוון האחר. אז אם יתברר שלקחו ילד שלא בצדק, אז כולם ינסו להימנע, ולהפך, אנחנו יודעים מה קורה כשקורה משהו, אסון, אחרי ההחלטה לא להוציא ילד מהם. שמע, אני רוצה להגיד לך דבר כזה. אתה יכול, לא יכול להתעלם מהטיעון הזה. אני לא יכול לחלוטין להתעלם, אני טוען לחלוטין שיש ילדים שאכן, המצבים לדעתי הם נדירים, אבל אכן יש ילדים שצריך להוציא אותם מהבית. מעולם לא אמרתי לרגע שאין צורך בזה, אוקיי? הטענה שלי היא מאוד פשוטה. אבל מה הסמכות המקצועית שלך? אתה עיתונאי, אתה בלוגר, אתה לא עובד סוציאלי. נכון, אבל גם עובד סוציאלי הוא לא פסיכיאטר ילדים והוא לא פסיכולוג ילדים, כפי שהרבה פעמים הם טוענים לכתר, מה שנקרא. אבל תרשה לי ברשותך דבר אחד. אבל הוא מקבל את ההחלטה שלו על פי כללים שנקבעו על ידי החוק. נכון, זה עניין. הכוח שלהם הוא בחוק שבעצם פועל לטובתם, ובזה הם באמת משתמשים. לא לטובתם, החוק מתכוון לפעול, לא, החוק מתכוון לפעול לטובת הילדים. תשמע, דן, בוא תן לי לתת לך ככה, זה משפט קצר כזה. או אף אחד מאיתנו לא נולד להיות הורה. אף ילד לא מגיע עם חוברת הפעלה. ואני נתקלתי בעשרות, אבל עשרות פעמים שילדים הוציאו אותם מחזקת הוריהם, שים לב, הילד הראשון מתוך בית החולים. האם הילדה את הילד? לקחו אותה, לא נתנו לה את ההזדמנות ולו לרגע קט להיות אימא או להוכיח האם היא יכולה. כי יכול להיות שידעו מי ההורים, מה אתה אומר על זה? אני חושב שהטענה הזאת היא לא מחזיקה מים בגלל התהליכים שצריך לעבור. אני חוקר את הנושא הזה, אני בטוח שיש טעויות, אין שום החלטה מסוג הזה שלא יהיו בה טעויות. ברור, גם אין מערכת משפט שלא טועה בפסקי הדין, אבל מבחינת התהליך, אין רופא שלא טועה בדיאגנוזה, זה ברור. כדי להוציא ילד מבית החולים, מרשות אמו עוד לפני שהיא ילדה אותו, יש תהליך שלם שמעורבים בו, גם עובדים סוציאליים, גם רופאים, גם אחיות, וזה תהליך מאוד מאוד קשה. אין פה יד קלה. אם היד תמיד קולעת, אנחנו לא יודעים וצריך לבדוק את זה. אבל לא מדובר על איזושהי נטייה, אלא נטייה אולי לפעמים היא דווקא לכיוון ההפוך. והמדיניות היא לכיוון ההפוך, ולפעמים יותר מדי. ויש ילדים שנפגעים דווקא בגלל העובדה שמחכים יותר מדי זמן. אתה מבין שאתה מחליש את העובדים הסוציאליים על לא עוול בכפם? אני מבין שאנחנו נמצאים באיזשהו מאבק מול מערכת שלמה. אני, עוד הפעם, אני באיזשהו מקום צריך לעשות את ההפרדה בין פקידות סעד לחוק נוער ופקידות סעד לסדרי דין, לבין כלל העובדות הסוציאליות. אך מכיוון שאין לאותו הורה, סליחה, מכיוון שאין לאותו הורה שלקחו לו את הילד, בצדק או בלא, אין לו שום ערכה, לא משפטית, ולא במערכת הרווחה, אין לו שום מקום שהוא יכול לפנות אליו ולקבל את הצדק שאליו הוא טוען, לא נשאר אלא להיאבק. נשאר למשפט אחד. המשפט הוא שהכאב שלהם מאוד מאוד גדול ומאוד חזק. הדרך, אולי הדרך שלנו היא לחפש מקום שבו הם ייפגשו. רבותיי, תם ולא נשלם, אבל תם זמננו, ואני רוצה רק לומר...